שעם ישראל יכיר בכך שהשונות שלו היא חוזקה, לא מקור לסכסוך. באמצעות חינוך בין תרבותי ודיאלוג, ניתן לשמור דעות קדומות ולקדם הבנה. יהיה מועיל ליצור מרחבים משותפים ופרויקטים המקדמים חילופי ושיתוף פעולה בין התרבויות השונות. מערכת פוליטית מכלילה המייצגת את האינטרסים של כלל האזרחים היא בעלת חשיבות רבה על מנת לאפשר בקיום הרמוני. לבסוף, על הקהילה הבינלאומית למלא תפקיד תומך בקידום תהליך השלום וחיזוק המאמצים לדו-קיום בשלום בישראל. אני מוכן לקבל את זה. אני מוכן ליצור מרחבים משותפים.